אז תודה רבה לירדן על ההרצאה שלה. אני עכשיו רוצה לספר לכם קצת על מה שאני עברתי בספארק, ספארק פיטפולס, וור סטוריז, קצת דברים על איך אנחנו מתמודדים עם מה כדאי או לא כדאי לעשות כשאנחנו כותבים אפליקציות שמשתמשות בספארק. אז טיפה עליי, אני מקווה שאני צריך לשכנע אתכם שאני יודע על מה אני מדבר. אני קוראים לי ליאור רגב, אני ה-Chief Architect של Endor, חברה שמתעסקת ב-prediction for everyone, הרעיון הכלי שכל אחד יכול לתת, לשאול שאלה ואנחנו ניתן תשובה שמתבססת על machine learning כלשהו. אז הרעיון הכלי הוא שיש לנו באמת הרבה סוגים של דאטה, הרבה מאוד דאטה, ואנחנו עושים הרבה מאוד עבודה בספארק, בעיקר ETL jobs. אנחנו משתמשים בספארק בשנתיים האחרונות, עד אז אנחנו לא היינו באיזשהו פריימורק רציני, עשינו דברים בפנדס ודברים יותר, פחות סקלבילים. וסתם לרפרנס, זרקתי מספר של כמה פעמים, הגעתי למצב שאני צריך להסתכל על הסורס קוד של ספארק כדי להבין איזשהו משהו, אז הרעיון הכללי הוא שאנחנו לא צריכים לפחד מזה, זה אחד מהפיטפולס פה, אבל אני אגיע לזה יותר לעומק. זה רק כדי קצת לעורר את זה. אז אני רוצה שנייה לעשות ריקאפ קצר על מה קורה בספארק תכלס, איך ספארק עובד. הרעיון הכללי הוא שהכל מתחיל מאיזשהו דרייבר, איזושהי תוכנה שהיא מנהלת את איזשהו קוד שהוא מנהל את כל הריצה. הוא מחליט מה הפלן שאנחנו צריכים לעשות ואחר כך מפיץ את זה. הוא ידבר עם איזשהו קלאסטר מנג'ר, יארן, מזוס, בספארק 2-3 הם הכניסו את קוברנטיס. כדי לקבל מכונות שעליו הוא יריץ ירים את האקזקיוטורים שלו. ואחר כך כל worker node יעשה את העבודה שלו, יש כאן כמה טאסקים לכל node, יש לו את הקש שלו, יש לו כל מיני דברים כאלה. מה שאנחנו קוראים לו טאסק למעשה רץ על חלק מהמידע, מה שאנחנו מכירים במילה partition, שזה למעשה פשוט חלק מהמידע, שהרעיון הכללי שהוא יחידת המקבול הקטנה ביותר בספארק. כל משימה רצה על פרטישן אחד, אם משימה נכשלת, הפרטישן הזה יטען מחדש או יחושב מחדש בהתאם לצורך, כדי לנסות אותה שוב ובתקווה להצליח הפעם. מישהו צריך עוד משהו שחסר פה? יופי, מצוין. ככה, אז הפיטפול הראשון, הדבר הראשון צריך לזכור שספארק, פה כתוב Not Kubernetes, אבל הרעיון הכללי זה שיש כמה סוגים של distributions. אני מסתכל עליהם כדברים שהם נותנים ביזור של דאטה לעומת ביזור של קומפיוט. לצורך העניין, ביזור של קומפיוט זה כשיש לי כמה אלגוריתמים שאני רוצה להריץ, נגיד אני רוצה להריץ הרבה מאוד מודלים של machine learning, אני רוצה לקחת דאטה שהוא סטטי, איזשהו דאטה קטן שעליו אני רוצה להריץ ואריץ עליו הרבה מודלים, אז אני משתמש באיזשהו משהו כדי להריץ משימות הטרוגניות ולא משהו אחד קבוע. לעומת זאת יש distribution של דאטה, שזה אומר יש לי הרבה מאוד דאטה ואני רוצה להריץ עליו את אותה עבודה. על כל הדאטה אני רוצה לעשות את אותה map-reduce לצורך העניין, או את אותה אגרגציה, אותו מודל machine learning, אם זה מה שאנחנו עושים. והרעיון הכלי הוא שיש את שני הסוגים האלה וצריך להבין עם מה אנחנו עובדים. כי Spark עושה distribution של דאטה. Spark הקטע שלו זה שיש לו הרבה דאטה, עושה עבודה אחת ספציפית, אפשר לעשות עוד ועוד עבודות, אבל פעם, כל פעם דבר אחד. כדי להריץ משימות שהן הטרוגניות, אנחנו ננסה לבחור כל מיני פלטפורמות אחרות, אם זה קוברנטיס, אם זה ECS, אם זה AWS Batch, ויש עוד כל מיני דברים. זו דוגמת קוד, אני לא רוצה להיכנס יותר מדי לעומק, זו דוגמת קוד קטנה של מה קורה כשאנחנו כותבים קוד שהוא כביכול עושה הטרוגניוס טאסקס בספארק. אנחנו למעשה ניצור מצב שיש לנו את כל אחת מהמשימות, במקרה של סאם, כאילו סמיישן, מולטיפליקיישן ולעשות אברג' ואז נעשה את המאפ ובכל פעם נעשה פעולה אחרת. הבעיה העקרונית בזה שאנחנו יכולים מיד לראות לצורך העניין שכאשר דאטה גדל, כשכמות הדאטה גדלה, אנחנו נראה שזה כבר לא נכנס בזיכרון של אקזקיוטור יחיד, זה כבר לא, הריטראי של זה הוא נהיה יקר, הפרטישנים גדלים, הדברים פה, נגיע לזה אחר כך עם מה קורה עם אחת מהמשימות האלה, עם הרבה יותר דאטה משאר המשימות, זה לא סקלבילי, זה לא הפתרון לספארק, פה אנחנו נרצה משהו אחר שאנחנו יכולים לתת לאחת מהמשימות האלה יותר CPU מאחרות, כי היא דורשת יותר.
אז זה הדבר הראשון. שאלות? יופי. פיטפול השני, פרטישנינג, כאשר פה זה נושא קצת מסובך, כי אני הולך לעבוד, לגעת בפרטישנינג בכמה השקופיות הבאות. כאן אני מדבר על ריפרטישנינג. אז קודם כל, אנשים, בכל הרצאה שהייתי בספארק, בכל מסמך שקראתי על ספארק, בכל מקום שאומרים, אומרים לעשות אופטימיזציה על ספארק, כולם אומרים, תעשו פרטישנינג נכון. תגיעו למצב שיש לכם את מספיק פרטישנים בדאטה כדי שאתם תוכלו למקבל אותו להרבה מאוד מכונות מצד אחד. מצד שני אתם לא רוצים אותו גדול מדי, קטן מדי וכל מיני דברים כאלה. אני רוצה להגיע קצת ליותר דברים של איך אנחנו מתנהלים עם פרטישנים ואיך אנחנו גם נחליט על גדלים שלהם, אבל גם על מתי אנחנו עושים ריפרטישנים כדי לחלק את הדאטה מחדש. אז לעשות ריפרטישן אחרי טעינה של הדאטה. אם טענתי דאטה עם שהיו בו, טענתי קבצים מ-S3, מדיסק, מ-whatever, ויש לי שלושה קבצים כרגע, שלושה קבצים של ג'יגה. מה שספארק עושה זה שיש לו שלושה פרטישנים, אלא אם זה איזשהו בלוק סטורג' שהוא יודע לחלק עליו, לפעמים כשיש HDFS עם פרקט הוא יודע לחלק, אבל נגיד S3 עם פרקט הוא לא יודע לחלק. הוא ייצור שלושה פרטישנים, וזה אומר שעכשיו, גם אם יש לי 100 מכונות בקלאסטר, אני לא אשתמש ביותר משלושה אקזקיוטורים, יותר משלושה CPU'ים. זה אומר שכרגע אני לא סקלבילי בכלל, אז הדבר הזה יכול להיות מסוכן. אני קורא קובץ אחד, אני עושה מפ מכל שורה לאיזשהו פארס שאני עושה, ואני מסתכן פה בזה שכרגע יש לי פרטישן אחד ואני לא סקלבילי. אנחנו נרצה להוסיף איפשהו ריפרטישן לפני המפ, כדי להגיד לו לספארק מראש, תשמע, תחלק את הדאטה, תפזר אותו על הקלאסטר, ועכשיו בואו נתחיל לעשות את התהליך, אוקיי? הדבר השני שחשוב פה להכיר זה שאם אנחנו עושים גרופ באים, כמה גרופ באים על אותו דאטה, אז כדאי לנו אולי לעשות מראש את הריפרטישן על פי הגרופים שעליהם אנחנו עובדים. כי גרופ באי בסופו של דבר יעשה ריפרטישן כדי ליצור את הקבוצות שאותם אנחנו מחפשים. ואם אנחנו יכולים ליצור את הקבוצות האלה מראש כדי שהוא לא יצטרך לעשות את הפעולה שנקראת שפל, שזה ריפרטישנינג סתם, אז מה טוב? פרטישן סייז. זו השאלה ששאלתי. אותה שאלה שאלתי בכל הרצאה ובכל מאמר ובכל comment section שיכולתי למצוא, מה גודל הפרטישן שאותו אני רוצה. אז הרעיון הכללי הוא שאנחנו צריכים להחליט מה הטאסק טיים שאנחנו רוצים. אני אישית אוהב דקה למשימה, זה מאזן אותה יפה בין overheads לזמן קומפיוט. אנחנו לא רוצים טאסק טיים גדול מדי, כי ככל שהטאסק טיים גדול יותר, זה העלות שלנו בריטראי. טאסק נפל, אנחנו צריכים לחכות שוב. זה גם העלות של יחידת המקבול הקטנה ביותר. כלומר, אם יש לי טאסק של שעה, אז לא משנה כמה אני אגדיל את הקלאסטר, הוא ייקח לפחות שעה. כל הג'וב הזה ייקח לפחות שעה. מצד שני, משהו יכול לפעול ויכול ריטראי להצליח? זה אותו דבר, אנחנו עלולים לקבל ריטראי. אם יש לי טאסק שלוקח שעה, יכול להיות שהוא רץ 59 דקות. כי יכול להיות שזה בעיה שהיא בעיה טמפורלית, יכול להיות שהיה לי משהו אחר שרץ באותו נוד שלקח לי זיכרון ועדיף לי לנסות את זה על נוד אחר, יכול להיות שיש לי בעיית רשת כשטענתי את הדאטה ואני לא הצלחתי להשיג אותו, יש בעיות טמפורליות שקורות ספארק עושה את הריטריים האלה לבד, אנחנו לא אמורים להרגיש אותם, וזה חלק מהעניין של הפרטישנים, כשאנחנו עושים פרטישנים גדולים אנחנו נרגיש אותם באופן מאוד משמעותי. מצד שני, פרטישנים קטנים מדי ייצרו מצב שאנחנו מקבלים אוברהד מאוד מאוד גדול על, רק על הסיריאליזציה ודיסיריאליזציה של התוצאות והמשימות עצמן, כדי לקבל, כדי שהאקזקיוטור אשכרה ידע מה הוא צריך לעשות. אז אנחנו באמת מנסים לאזן את זה, אני אישית אוהב דקה, זה המספר שאיתו אני הולך, בדיוק ההסברים שעשיתי עכשיו. ויש בספארק את ה-UI, הם הולכים על כל סטייג' בספארק, בספארק UI, מי שהתעסק איתו קצת יכול להיות שהגיע לזה, שמדבר על כמה זמן לקחה כל משימה, פה אני רואה שההבדל בין המקסימום למינימום, בין המקסימום לפרסנטיל ה-25 הוא הבדל של דקה, זה בסך הכל מאוזן די בסדר, אפשר לראות שהגדלים של האינפוט דאטה הם די דומים, וזה אומר שאני מאוזן בסך הכל סבבה. הרבה פעמים אנחנו נראה איזשהו טאסק אחד קטן באמת, שהמינימום הוא ממש קטן, ולפעמים גם המקסימום ממש גדול, כי הריפרטישן בסופו של דבר הוא עובד על האשים, ולפעמים נוצר מצב שיש פרטישן אחד גדול יותר, או פרטישן אחד שאשכרה יצא ריק ולא צריך אותו, ואז כאילו הטאסק הוא מיידי, הוא מסתיים כמעט מיד. סקיו דאטה בפרטישנים, זה אם נחזור לפיטפול הראשון, זה קטע מעניין של מה קורה כשיש לי פרטישן אחד עם הרבה יותר דאטה.
נראה שיש משימה אחת ספציפית, כל היכולת שאנחנו על 200 טסקים בתוך איזשהו סטייג', אנחנו נראה 199 הסתיימו ואחד תקוע עכשיו, אלוהים יודע כמה זמן. אנחנו נראה דבר כזה, וזה הרבה מאוד פעמים בגלל שפשוט בפרטישן הזה, בגלל איזשהו גרובי שעשינו, יצא יותר מדי דאטה, או ריפרטישן שלא עשינו. לצורך העניין קראנו קבצים מהדיסק, קראנו 20 קבצים, ואחד מהקבצים הוא בגודל של 10 ג'יגה, והשאר הם בגודל של 10 מגה. אז יהיה פרטישן אחד שיעשה מלא עבודה, ומלא, ועוד שאר הפרטישנים שלא יעשו כמעט כלום. אז במקרה הזה זה סתם ריפרטישן פשוט שיפתור את זה, ולפעמים הבעיה השכרה נוצרת באיזשהו גרובי. אז אנחנו יכולים לנסות ישר לעשות ריפרטישן, לראות אם זה עוזר. אנחנו יכולים לנסות להשתמש בכל מיני יודפים, User Defined Aggregate Functions, הם הכניסו עכשיו בספארק 2.3, הכניסו את זה גם לפי ספארק, עד עכשיו זה היה רק בסקאלה, אני לא זוכר אם זה בג'אווה היה. אמרים לי שכן. בסקאלה היה איזה באופן בילטין, אנחנו יכולים להגדיר יודפים, הכוח של יודף ושל Internal Aggregation Functions, זה שהם עושים map reduce, הם יכולים לעשות חלק מהאגרגציה בכל אחד מהאקזקיוטורים ובכך לעשות את הריפרטישן לא על פי גרופ, זאת אומרת שגם אם יש לי גרופ אחד שהוא יותר גדול מאחרים, אני עדיין לא יוצר גרופ אחד שהוא, או לא יוצר פרטישן אחד שהוא גדול, כי אני יכול לחלק אותו על כמה פרטישנים, ואז לעשות אגרגציה של אגרגציות, כלומר לעשות פשוט map reduce. Internal Aggregation Functions בדרך כלל עושות את זה באופן בסיסי, יודפים זה הדרך שלנו להגדיר כאלה, לאיזשהו אינטרפייס שנממש את זה. והדוגמה הכי קלאסית לדבר כזה זה היוזר, כשאנחנו עובדים על טבלה עם יוזרים, זה היוזר שהוא נל, מינוס אחד, אפס, NA, whatever, מגלים שיש איזשהו יוזר של בדאטה הזה אין לי יוזר, בטרנזקציות האלה אין לי יוזר, אני לא יודע מה לעשות, עשיתי group by כדי לעשות, למצוא כמה טרנזקציות היה לכל יוזר, וזה האחד שתופס לי יותר מדי זמן, אנחנו מגלים את זה ממש בקלות כשיש group by, עושים group by הדבר הזה count, מכיוון שזו פעולה בסיסית של אינטרנל של ספארק, היא תסתיים ללא קשר לגודל הפרטישן, ואז רואים שיש אחד שהוא גדול הרבה יותר מאחרים, אנחנו אומרים אוקיי, זה לא יוזר שאני צריך דאטה עליו כי זה נל, אז נעשה לו פילטר אאוט ומשם נעשה את האגרגציה והכל יהיה בסדר. עכשיו פה זה UI, זה אותו UI מקודם רק עבור דאטה שהוא פרטישן. אני דרך אגב, בסוף אני נותן לינק לאיזשהו גיט ריפו, שבו יש דוגמאות אשכרה לכל אחד מהפיטפולס ואיך יוצרים אשכרה את ה-UI, ספציפית את ה-UI הזה על המכונה הלוקלית. אז זה אומנם מספרים שהם מאוד מאוד קטנים, כי בסופו של דבר רצתי את זה למחשב שלי, אני לא יכול להגיע למשימות גדולות מדי, אבל אני אפשר לראות שמש, הפרסנטיאל 75 הוא 7 מיליסקנד, לעומת ה-800 מיליסקנד שיש למשימה המקסימלית. זאת אומרת שיש פה אשכרה משימה אחת, אם אני הייתי הולך פה על, ממש על להראות לכם את כל המשימות, היינו רואים שיש משימה אחת שהיא הרבה יותר כבדה, פה אני פשוט יצרתי דאטה של 1,000 יוזרים, ואז לקחתי את אחד מיוזרים ופשוט הכפלתי לו את הדאטה איזה 3-4 פעמים, ורואים שזה קורה. והדרך השנייה שבה ניתן לראות זה קצת קשה, כי יש פה הרבה מאוד, זה invent timeline של כל הג'וב, אבל אפשר לראות שכל אחד כזה זה טאסק קטן, כאשר הירוק זה ה-compute time, והראשון שם לוקח הכי הרבה זמן, הוא פשוט אחד הרבה יותר גדול מהאחרים שלוקח פשוט הרבה יותר זמן. שאלות על פרטישנים לפני שאני ממשיך לדבר הבא? כן. יש. כיף חיים. כן. אם אני עושה כמה group bys, אני יכול לעשות את הריפרטישן מראש. אם אני עושה אחד, אתה צודק שאין לזה משמעות. אם אני עושה כמה group bys, אז יכול להיות שאני רוצה לעשות את הריפרטישן מראש, פשוט כדי שהוא לא יטען את הדאטה לפרטישנים שהם לא בסדר, שהם לא מתאימים לגרופ בי, יעשה ריפרטישן משהו, ריפרטישן משהו. אז אני יכול לעשות ריפרטישן קאש אפילו, ואז לעשות על זה את הגרופ בייז. כן, אתה יכול לעשות ריפרטישן בי, אם יש לך כמה גרופ בייז על אותו קולום, כמובן, אני לא אמרתי את זה, אבל ריפרטישן על אותו, כי הוא גרופ בי על אותו קולום. אם אני עושה גרופ בי פעם על קולום כזה, פעם על קולום כזה, אז כמובן שהריפרטישן לא יהיה רלוונטי, כי כל אחד מהם הוא יוצר פרטישנים שונים. אבל כשהם על אותו קולום, זה באמת, לפעמים קורה שצריך לעשות כמה אגרגציות על אותו קולום, שאי אפשר לעשות את זה בריצה אחת. כן, ריפרטישן בי קולום, וממשיך הלאה. עוד שאלות? כן, איך אתה פותר
יותר את העניין שיש לך יוזר אחד עם המון דאטה, ואתה רוצה דווקא קור באמת על פי יוזרים, איך אתה... ואם יש לי את ה-one null user הזה שהוא לא null, שהוא באמת יוזר אחד בלי דאטה? שיש לו פשוט יותר דאטה מלבד. אז קודם כל זה מצב ממש ממש נדיר, בתור חברה, בתור עובד בחברה שאנחנו מקבלים דאטה מהרבה מאוד מקומות, תמיד היוזר האחד הזה היה גדול יותר, אבל הפתרון לזה הוא יודפים. או ליצור מצב שאת האגרגציה שלך, אם האגרגציה היא אינטרנלית של ספארק, אז אין לך פה בעיה. כי הוא לא צריך לעשות את הגרופ, את הריפרטישן על פי גרופ, כי הוא יכול את כל לעשות מאפ רדיוס. במקרה שבו אתה יצרת איזושהי אגרגציה שהיא שלך, אז אתה יכול ללכת לכיוון של יודפים, ולתת לו את האפשרות לא לעשות ריפרטישן לפי הגרופ, אלא לעשות, להישאר עם הפרטישנים הקיימים, לעשות מאפ רדיוס ולקיים אותו ככה. אוקיי? עוד שאלות? פרטישנים? אוקיי, אני מקווה שאני עניתי על השאלה של כמה זמן לפרטישן. זו שאלה שאכלה אותי הרבה מאוד זמן. למה הראשון היה גדול פשוט? כי שמתי שם, פה עשיתי גרופ ביוזר קאונט או משהו כזה, אני לא זוכר בדיוק. עשיתי איזשהו גרופ ביי ופשוט יצרתי יוזר אחד שיש לו הרבה יותר רשומות בדאטה שאני יצרתי. אפשר לראות את זה בקוד בגיט אחר כך. ממש רואים שיש אחד שיש לו הרבה יותר דאטה בכוונה. Non-optimized algorithms. אז לפעמים אנחנו רוצים להיות עם כל, אמרנו שה-internal functions של Spark הם הכי טובים, הם מאוד optimized, הם עושים map reduce והם הכל, ואנחנו רוצים לעבוד איתם כדי שהאלגוריתם שלנו יהיה optimized על, על אקזקיוטור יחיד. וזה נורא נחמד, אנחנו, עבור אקזקיוטור יחיד הוא באמת רץ הרבה יותר מהר, וזה הכל מאוד מגניב. אנחנו, אבל כשאנחנו עובדים ב-distributed, ב-distributed systems, כי אנחנו מדברים על דאטה גדול, אנחנו לא נתחמק מזה שאנחנו רוצים לעשות scale-up, ופה כתבתי 50, אבל כבר יצא לי להגיע ל-1000, וזה קריטי, היכולת שלנו להרחיב את הדאטה ולהזיז אותו למקומות אחרים. ולפעמים זה לא קורה. חלק מה-internal functions לא מתאימות ל-use case שלנו, הדוגמה הכי, שאני הכי אוהב לזה, זו הדוגמה הזו. כאן אני עושה select עם window function, מי שמכיר window function זה סליידינג ווינדו רגיל שפשוט עובר כל פעם על שורות, מי שלא מכיר. הרעיון כללי פה שאני מנסה בסך הכל לקחת דאטה סט של מספרים ולהפוך אותו להפרש כל פעם מהמספר הקודם. אוקיי? אפשר לעשות את זה על טיימסטמפים ולעשות את זה ככה עם ההפרש בזמנים כדי למצוא כל מיני שטויות כאלה. הרעיון הכללי הוא שכשאנחנו נריץ את הדבר הזה, זה דרך אגב אחד הקטעים הכי מעצבנים בספארק, רק ברנטיים נקבל את הוורנינג שאומר חבר'ה, אתה לא עשית פרטישן ביי לווינדו, כי אתה לא יכול, כי אתה רוצה שכל הדאטה יעבור ביחד, כי אנחנו לא יכולים לחלק אותו, כי אין לנו פה גרופ ביי, כל הדאטה הוא גרופ אחד. ואומר, לא עשית פרטישן, אני צריך להזיז את כל הדאטה to single partition, this can cause serious performance degradation, וזה תכלס אומר ש... במקרה הזה, אם אני אריץ את זה עכשיו על טרה של דאטה, יהיה לי טרה של דאטה שיעבור דרך אקזקיוטור אחד. שזה לא סקיילבילי, זה לא, זה כאילו יש לך אקזקיוטור שתן לו כמה שעות לעבוד, ובשביל מה אתה משתמש בספארק, עזוב שטויות, תרים דוקר עם פייתון ותהנה מהחיים, עזוב את זה. סתם אוברקיל. ואז לזה יש פתרונות, ספציפית הפתרון לזה הוא גם כתוב בגיטאב, אני לא רוצה להיכנס אליו יותר מדי, ופה אני פשוט חזרתי ל-RDDs. ויצרתי איזשהו, זה מקרה שבאמת היה לי בעבודה. יצרתי פה אלגוריתם שעושה את, את בדיוק את זה, פשוט עם שני מעברים על הדאטה, פה זה מעבר אחד, אבל שני מעברים שהם סקלבילים, הם הרבה יותר מהירים. Next, not reading documentation and source codes. אז אנחנו ניתקל בכל מיני בעיות, בעיקר באופטימיזציות של ספארק, בעיקר כשאנחנו מעלים את הסקייל, אנחנו ניתקל בכל מיני בעיות, ואנחנו צריכים לזכור שבאמת הדוקומנטציה היא שם בשביל לעזור לנו. לא, זה לא נגדנו. קרה לי הרבה מאוד פעמים שלא קראתי את הדוקומנטציה, אני גם יכול לספר שבכל הפעמים שכן הגעתי, בכל הדוגמאות שכן יהיו לי פה, ללא יוצא מן הכלל, ואני מאוד מתבייש בזה, ללא יוצא מן הכלל, כל הדוגמאות היו ככה שאני הגעתי לבעיה, הלכתי לסורס קוד, גיליתי מה הפרמטר שאני רוצה לשנות, ואז לך תחפש בדוקומנטציה את הפרמטר הזה, במקום קודם לעבור את הדוקומנטציה. יש לך שם הסבר יפה למה אתה מנסה לעשות ולמצוא את זה משם. דוגמה ראשונה יכולה להיות Spark SQL Shuffle Partition, זה משתנה או שדה קונפיגורציה שלדעתי כולם צריכים להכיר. דיברנו על Group Bys בספארק, כשאנחנו עושים Group By אמרנו שהוא עושה Repartition, ואז נשאלת השאלה לכמה פרטישנים הוא עושה את זה, לככה.
פרטישנים הוא עושה את זה. הדיפולט פה זה 200, אם הדאטה שלכם גדול יותר ו-200 יוצר מצב שיש לכם פרטישנים גדולים מדי, אנחנו רוצים להגדיל את זה. אם נוצר מצב ש-200 זה יותר מדי פרטישנים ועכשיו אתם ממציאים פרטישנים על פרש, אז אנחנו רוצים להקטין את זה. גם אם יהיו לנו כמה גרופס באותו פרטישן, אם הזמני ריצה שלנו נשארים הגיוניים, הכל בסדר. אז זה נגיד אחד שאני מאוד מאוד ממליץ לשים לב, לבדוק איפה הוא יכול לשפר לכם את המערכת, כי לא בכל מקום ריפרטישן למספר מסוים יעבוד, כי אתם עושים גרופ ביי ואז הוא ירד חזרה ל-200. כשאנחנו קוראים קבצים, אם אנחנו קוראים קבצים בספארק, binary files, text files, כל מיני דברים כאלה, יש משתנה של max partition bytes, מה הגודל המקסימלי שאני דוחף לכל קובץ, לכל פרטישן בקבצים. ספארק לא יודע לקחת בחשבון מה העלות על קובץ לפי בתים. אני הולך לפרסר איזשהו מידע בינארי, יכול להיות ש-5 מגבייט לוקח לי דקה. אז אם הוא ייתן לי יותר מ-5 מגבייט לפרטישן, אני חורג מהזמנים שאני מגדיר לעצמי של דקה. הדיפולט פה הוא 128 מגבייט. אז במקרים של באמת קרה לי, של 5 מגבייט לקח לי את הזמן שהייתי צריך, וזה המספר שהייתי צריך, פתאום אני מקבל שהוא לוקח את כל הדאטה לאותו פרטישן ומגיע לאחד, כי רגע, זה לא חוצה את הפרשולד, אז הכל בסדר. ואי אפשר לעשות ריפרטישן לסטרים בינארי, כי הוא לא יודע איפה לחלק אותו. אז אתה מראש אומר לו, אנחנו מראש אומרים לו לחלק אותו לפי קבצים קטנים יותר. שאלות? לא חשבתי. מצוין. דיבאגינג ביג דאטה. לוקל דרייבר זה הטעות הכי גדולה שאתם יכולים לעשות בחיים. סיריוסי, כאילו, מי שניסה את זה יודע מה קורה שם, מי שלא ניסה את זה, אל תנסו את זה, אתם לא רוצים להגיע לשם. אנחנו באיזושהי נקודה נגיע למצב שיש לנו דאטה שלא צפינו לו, אנחנו לא יודעים מה לעשות איתו, אנחנו לא יודעים למה הקוד קורס, אנחנו לא מבינים מה השורה מתוך הטרה של הדאטה שיש לי עכשיו שמקריסה לי את הפייפליין, ואני מנסה לפתור את זה. אז הפתרון הראשון שאני ניסיתי, אמרתי, אין בעיה, local driver, אני אריץ אותו ב-IntelliJ, remote cluster, יהיה לי אקזקיוטורים ב-EC2, הכל יהיה מגניב, הכל יעבוד, אני אעשה F8, F8, F8 עד שאני אגיע לבעיה. אז מעבר לגיהנום שצריך לעבור כדי לגרום לזה לעבוד, שזה להקים VPNים ולוודא שהסאבנטים מתאימים ולוודא שכולם יכולים לדבר עם כולם ושכל הפורטים פתוחים ושהכל עובד, אנחנו בסוף מגיעים לכל העבודה הזאת, ואז אנחנו מגלים שהקוד שרץ באקזקיוטורים ב-EC2 הוא לא דיבאגבל כי הוא לא רץ אצלנו ב-IntelliJ, ובעצם שם בכלל קורה האירור, אז אנחנו בכלל לא הגענו לבעיה, לא תפסנו אותה בשום צורה. אוקיי? הקטע הרי ממש מתסכל בזה, זה שלהגיע לנקודה הזאת לוקח אינסוף זמן, כי העובדה שאנחנו עושים את השיטה הזו מאיתה את כל הקלאסטר אינסוף. ואז אנחנו מגיעים, אנחנו אומרים, אני לא מאמין, יומיים שרפתי על להריץ את זה. למה? למה לעזאזל אני לא יכול לדבק? אז כל זה, אנחנו בכל מקרה נרצה אחר כך למצוא את השורה הקטנה הזו שעושה לי בעיה, ליצור ממנה איזשהו טסט קייס ולגרום לו לעבור. אז הדרך ההגיונית לעשות את זה, הדרך הטובה לעשות את זה, להשתמש באיזשהו ספארק נוטבוק, מי שלא מכיר ספארק נוטבוק, לפתוח את גוגל ולמצוא, יש הרבה כאלה, יש, ב-EMR יש אחד מובנה, בדאטאבריקס יש להם אחד גם של פייתון, ב-EMR הם משתמשים בזפלין, בדאטאבריקס יש להם אחד גם של פייתון, גם של R וגם של סקאלה, דאטה פרו, כשירות ספארק של גוגל, גם הוא, אפשר להתקין עליו נוטבוקים, ויש עוד, אני בטוח שיש עוד, אפשר גם להרים נוטבוקים לוקליים במקרה שצריך, אבל כאן אנחנו כמובן מדברים על ביג דאטה, אז זה לא תופס. אנחנו נריץ שם, אני אשכרה, בדרך כלל מה שאני עושה זה, אני לוקח איזשהו נוטבוק של סקאלה, לוקח את הדרייבר שלי, את כל הקוד של הדרייבר, מדביק אותו בנוטבוק, מסדר את האימפורטים שהכל יעבוד ונותן לו לרוץ שם. ואז אני רואה אשכרה, אני יכול להגיע למצב שאני קורא פונקציה, פונקציה, ואני לא נותן לו להתקדם, ואני רואה באיזה נקודה הפייפליין הוא קורס, אני מקבל את האירורים מתוך האקזקיוטור, אני יכול לחלק את הדאטה, להגיד אוקיי, נריץ את כל הדרייבר רק על חלק מהדאטה עכשיו, עד שאני מגיע, אפילו בשיטות אריה במדבר כזה, שכל פעם לחתוך חלק, עד שאני מגיע לדאטה שעושה לי בעיות. אז מפה אני יוצר את הטסט קייס ומתקדם הלאה. שאלות? מישהו? משהו? תצילו אותי? לא? טוב. אז בעיקרון זה כל מה שרציתי להציע לכם, אני יכול להיכנס, כאילו יש עוד קצת בגיט שמוצג פה דוגמאות גם לשימושים שלי בטסטים, יש שם כל מיני שיטות שאני פיתח חלק מהן באמת כתובות באינטרנט בכל טוטוריאל,
וחלק מהם זה דברים שאני התעסקתי איתם, כמו call site context ודברים כאלה. אני ממליץ להעיף מבט כדי ליצור עצמכם את הטסט סוט שאתם צריכים, כדי שלפחות לבדוק את ספארק יהיה נוח ונעים. וזהו, תודה רבה לכם. מקווה שלפחות למדתם משהו אחד. וזהו. עומר?